שבת פרשת יתרו, עשרת הדיברות, ואיך כל זה קשור לקסם הגדול של גויים שמעלך על יהודים. שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי, לי קוראים רועי יוזביץ', ואם זו פעם ראשונה שאתם נמצאים פה, אז יש לי ערוץ ממש מעניין עם שיחות, עם אנשים מרתקים מהארץ ומהעולם. יש לנו ארבעה ספרים, יש לנו קורס דיגיטלי, ועוד המון המון דברים אחרים. כנסו, תראו מה קורה בערוץ הזה, שווה לכם להירשם, תלחצו על הפעמון ועל עדכן או הודיע את כל ההתראות, אחרת לא תראו מתי שאני מעלה סרטונים חדשים וזהו, מי שרוצה יותר מוזמן לעשות את זה דרך ערוץ הטלגרם והיום <coughs> שבת פרשת יתרו, ואני מצטער שאני מעלה את זה במוצאי שבת, אבל הייתה לי שבת אינטנסיבית מאוד. אז בעצם פרשת יתרו זאת הפרשה של עשרת הדיברות, בעצם אירוע מכונן של בני ישראל, 50, 50 יום אחרי שהם בעצם יוצאים ממצרים, לכן אנחנו חוגגים פסח, ואחרי 50 יום חוגגים את שבועות, כן? זה חג מתן תורה. והשאלה שנשאלת בדרך כלל היא, מה זכה יתרו שהפרשה שנקראה על שמו, פרשת יתרו, היא הפרשה של עשרת הדיברות. למשל, משה רבנו לא זכה שתהיה פרשה על השם שלו. אז התשובה היא, היא בדרך כלל התשובה הבאה. זאת אומרת, בעצם מה השאלה? יתרו הביא איזשהו רעיון למשה של שרי מאות, שרי אלפים, שרי חמישים. בעצם במקום שמשה ישפוט את העם, שהוא ימנה שופטים. בכמה וכמה רמות, ואת הדבר הקטן הם ישפטו לבד, ואת הדבר הגדול יביאו לשופט יותר בכיר, ליותר בכיר, לשוטר בכיר, עד שאת הדבר הגדול הם ישפטו, הם יביאו למשה, כן? את הדבר הקטון ישפטו הם, ואת הדבר הגדול יביאון אליך. אבל איך זה קשור למתן תורה? והפירוש, אני תמיד אמרתי, היה הפירוש הזה. שימו לב. טאם טאטאטאם. אוקיי. אז התורה לא ניתנה לבני ישראל בלבד, התורה אמורה להינתן לכל העולם בלבד, לכל, ה, לכל העולם. וכדי שהתורה תינתן לכל העולם, אז בעצם צריך שהעולם יהיה מוכן לקבלת התורה. וזה בעצם מה שיתרו עושה. יתרו היה כהן מדיין, כהן של עבודה זרה, ובעצם הוא בא למשה, ואחרי... הוא בא למשה ורואה מה קורה, ואז הוא אומר... עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים. ועל זה אומרים המפרשים, מלמד שלא הניח עבודה זרה שלא עבד, ואז הוא אמר באמת האלוהים של היהודים, זה האלוהים הנכון. <coughs> והדבר הזה הוא באמת דבר מעניין כי הוא אומר שרק מי שעבד עבודה זרה, הוא יכול לפסול את העבודה זרה. רק מי... שבא ואמר, אוקיי, אני מכיר את העבודה הזרה הזאת, הוא יכול לבוא ולהגיד, העבודה הזרה הזאת היא שטויות, ותורת משה היא אמת. יהודי יכול להגיד שהנצרות היא שטויות, אבל אם הוא לא למד נצרות, ולא הבין נצרות, ולא קרא נצרות, ולא למד נצרות, אז למשמע, למשמעות של המילים שלו, נצרות היא שטויות, אין באמת ערך, כי אתה לא מבין בזה שום דבר. בעצם, איתו היה צריך להגיע לעולם כדי לבוא ולהגיד, אוקיי, okay, אני ניסיתי את הכל, אני עבדתי את הכל, אני מכיר את הכל, ושתדעו לכם, עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, זה נכון, ואז התורה הייתה יכולה לרדת לכל העולם. וזה מה שהייתי אומר הרבה זמן, אבל בשבת היה לנו על זה שיחה, ואשתי רלי הגיעה עם חידוש מאוד מאוד מיוחד, ואמרה שלמעשה, <coughs> מה שמעניין זה שאולי בעצם יתרו הוא-הוא מי שמביא את עשרת הדיברות, כי... למעשה יתרו אומר למשה, תקשיב, במקום שאתה בא, אתה בעצם, הם באים אליך כל הזמן עם שאלות, בוא תמנה, כאילו בוא תלמד אותם, כן? בוא תיתן להם את החוקים, ובדיוק אחרי זה, בעצם משה מגיע עם החוקים. זאת אומרת שכאילו יתרו אומר למשה, תקשיב, ההשלכה של שרי מאות, שרי אלפים, זה בוא תיתן להם את הדברים המשמעותיים, בוא תיתן להם את החוקים. וחידוש עוד יותר גדול, זה שבעצם החוקים האלה נגזרו, כן? בעצם מהשאלות שלהם, כאילו בני ישראל היו צריכים את השאלות כל הזמן, אוקיי, מה מעסיק אותם? ואז הם קיבלו את התשובות בעשרת הדיברות, הם דיברו את החוקים, הם דיברו, הם קיבלו את הכללים המרכזיים המנחים בעשרת הדיברות. עכשיו, זה לא שאלוהים היה צריך את השאלות של בני ישראל כדי להבין מהם הדברים החשובים, אלא בני ישראל היו צריכים להבין את זה מתוך השאלות שהם שאלו. זה חידוש גדול מאוד, לא מצאנו לו עדיין אה, אה, מקורות, אבל לפי דעתי הוא חידוש מקסים, ממש ממש יפה. אז בעצם יתרו הוא הזה שגורם למעמד הר סיני לבוא, בזה שהוא אומר למשה, פשוט זה, זה לא עוזר שתשפוט את העם, אתה צריך להביא בעצם את, ה, את החוקים. אז זה הרעיון, פרשת יתרו. <coughs> בהקשר הזה יש באמת... הרבה מאוד משמעויות ככה בפולקלור, לכוח הגדול שיש לגויים על יהודים, כן? אפילו פרשת מסרת הדיברות היא עם שם של גוי, כן? יש כל מיני בדיחות על זה לצורך העניין, למה שנכנס, למה שנכנס התינוק בב, בברית מילה אז כולם עומדים, כן? כי כשנכנס התינוק אז הוא עדיין ערל, אז הוא עדיין לא יהודי, אז מכבדים אותו. או כמו שאמר הסופר שלום הלחם, כשיהודי רוצה להגיד משהו שהוא ממש ממש רציני ושהתייחסו אליו בצורה מכובדת, אז הוא אומר, את הדבר הזה שמעתי מגוי, כן? יש איזו משמעות גדולה למילה גוי אצל היהודים. היהודים מעריכים כל דבר של הגויים, וזה קורה בספר הבדיחות של דוריאנו, וזה קורה גם בשלום עליכם, ואפשר לראות את זה גם בהקשרים מסוימים בתנ״ך, כן? תנו, תנו לנו מלך ככל העמים. אז זה הכל שבת פרשת יתרו, שיהיה לכם שבוע מצוין.